קוראים לי נועם, נועם דלומי. נולדתי ב-24/5/2000, ועכשיו אני בן 13. אני אוהב ספורט והרבה. בעיקר אימוני טריאטלון. אני חושב שזה מוציא ממני את מקסימום היכולות. זה נותן לי את האמונה לדעת שאני יכול הרבה יותר ממה שנדמה לי. להשתפר ולנסות לשבור את הגבולות והשיאים. בכל מה שאעשה בהווה ובעתיד. לא להתייאש, להתבונן רחוק, להציב מטרות ולהגשים אותן. זה הלב הפועם שלי, שנותן לי את העוצמה להמשיך קדימה. ולה אני רוצה לומר תודה. זה בגדול סיפור חיי, אבא. שלכם, נועם.